קריית החינוך אור דנציגר הוא בית החינוך הגדול ביותר בגליל העליון, והוא מונה כ-1,500 תלמידים מכיתות ז' עד י"ב. בית החינוך ממוקם בבירת הגליל העליון, בינות הרי הגולן ורכס רמות נפתלי. קריית שמונה, עיר הנחלים, חובקת בתוכה פלגי מים זורמים, פניני טבע ייחודיים, ההופכים אותה למרחב ירוק וייחודי, אליו מגיעים התלמידים מדי בוקר. במרחבים של קריית החינוך פועלים חטיבת הביניים והתיכון, וביניהם אשכולות הפיס, ספריית משאבים מתקדמת, אולמות ומגרשי ספורט, ומרחבי למידה ושהות ירוקים, ההופכים אותו למקום שנעים להיות בו. בבית הספר פועלים מועדוני תלמידים, מרכז מוזיקה ואולפן הקלטות, חדרי לימוד המצוידים במיטב הטכנולוגיה המתקדמת הקיימת היום. בית הספר נחשב לפורץ דרך בזכות תוכנית ייחודית בתחום הפודטק, תוכנית לימודים ייחודית מכיתות ז' עד י"ב, המייצרת מיזמים ייחודיים הזוכים להכרה בינלאומית. בית הספר מקיים קשרים בינלאומיים עם בתי ספר מכל העולם, ביניהם קנדה, ארצות הברית, קפריסין, אזרבייג'אן, איחוד האמירויות, והיד עוד נטויה. התפיסה החינוכית של בית הספר טומנת בחובה את ההכרה שלכל תלמיד יש את הזכות לפרוח ולהצליח. בכל ילד וילדה טמון אור גדול, ויש מקום לשונות בין התלמידים, ללא הבדל דת, גזע ומין. בית הספר מקיים טקסים מרכזיים בימי הזיכרון ובימים מיוחדים, בציוני דרך ההופכים את סדר יומו לרב תרבותי, לאומי ויהודי. יצירה מקומית מאתרת את רחבי בית הספר, במסדרונות, בחצרות, על המקלטים, ומפזרת תחושת ביטחון והשראה, מתוך כבוד והרבה כבוד לתלמידים ולצוות החינוכי. בשנים האחרונות זוכה בית הספר להימנות ברשימת בתי הספר המצטיינים בישראל, בזכות אחוזי הזכאות לבגרות, שיעור המתגייסים לצה"ל, מכינות קדם צבאיות, שנות שירות, מניעת נשירה ומעורבות ותרומה לקהילה. בית הספר אור דנציגר הפך למותג של הצלחה, בזכות הגישה האנושית והערכית, הרואה בכל תלמיד זרקור של אור, הטומן בחובו סיכוי גדול להצלחה. כמנהל קריית החינוך אור דנציגר, אני גאה להוביל יחד עם צוות חינוכי מעולה ועובדים מדהימים את ספינת הדגל של מערכת החינוך בקריית שמונה וסביבתה. אור דנציגר משמש היום זרקור של קדמה ופריצת דרך בתחומי המדע והטכנולוגיה, לצד סדר יום חברתי וערכי. תלמידינו זוכים למגע אנושי לצד מודלים חינוכיים מרגשים, להזדמנות לחלום ולהגשים את תמונת העתיד שלהם. אין לי ספק שאור דנציגר הוא מקפצה עבור כל הבאים בשעריו להשתלבות וצמיחה בחברה הישראלית ברמה הגבוהה ביותר.